טוב שחזרתם, והיום נלמד על היברידיזציה והקשר לצורות של מולקולות. הקונפיגורציה האלקטרונית של פחמן היא 1s2, 2s2, 2px1 ו2py1. אם היינו רוצים ליצור קשרים עם מימנים בלבד, יכולנו לקשור בין האלקטרון באורביטלת ה-S של המימן, לבין האלקטרונים באורביטלת ה-px וה-py של הפחמן. במקרה זה, היינו מקבלים את מולקולת CH2. עם זאת, אמנם מולקולה CH2 קיימת, אך קשה ליצור אותה, והיא איננה מהווה חומר טבעי. מסתבר שפחמן בצורון הטבעי ביותר עם מימנים הוא CH4. זה אומר שהחיבור הפשוט של אורביטלים אטומיים לא מסביר לנו את מולקולת המתאן. במצב זה המדענים מחויבים לבנות תיאוריה חדשה אשר נועדה להסביר את הכימיה. כך הומצאה שיטת היברידיזציה שמסבירה את המבנה של רוב המולקולות האורגניות ולכן אנו משתמשים בה. היברידיזציה היא למעשה ערבוב של אורביטלים אטומיים לקבלת אורביטלים מולקולריים חדשים עם כיוון במרחב. שימו לב שהתיאוריה חייבת להסביר לא רק את האורביטלים יוצרים את מולקולה CH4, אלא גם את המבנה הטטרהדרלי שלה. באותו אופן, התיאוריה צריכה להסביר למה מולקולות בעלות קשר כפול הן פלנריות, בעלי זווית של 120 מעלות. תיאוריית ה-VSEPR גורסת כי עלינו להסתכל על כמה אלקטרונים יש מסביב לאטום המרכזי, ולתת לאלקטרונים להתפזר במרחב, לקבלת המבנה הגיאומטרי בעל האנרגיה הנמוכה ביותר. נשלים את הקשרים עם האטומים הנוספים, או נשאיר זוגות אלקטרונים לא קושרים בהתאם. בואו ניקח את החומר בריליום הידריד. בריליום הידריד הוא מולקולה שמבנה לואי שלה הוא בצורה ליניארי. אם היינו מסתכלים עכשיו על קונפיגורציה של אטום בריליום, נקבל 2s2. זאת אומרת, אין לו שום אורביטלי px, py ו-pz, שיכולים ליצור קשר עם שני ממנים. אם נאפשר לחלק של אורביטלי הערכיות להתערבב, כך שאורביטלת ה-s וה-p מתחברים, נקבל שני אורביטלים חדשים בשם אורביטלה היברידית, כאשר המשמעות של היברידי תערובת של האורביטלים האטומיים. כך נקבל שני אורביטלים בכיוונים שונים, כאשר כל אחד בעל אונה גדולה ואונה קטנה, ובדרך כלל לא מסמנים את האונה הקטנה. לכימאים, האונה הקטנה הזאת מאוד חשובה, ונראה זאת בהמשך הקורס. ניתן לראות שהתחלנו בשני אורביטלים אטומיים, ובלסוף קיבלנו שני אורביטלים חדשים בשם SP. על פי תורת ה-VSEPR, אנחנו רוצים שהדחייה תהיה מקסימלי ביותר, ולכן כל אורביטלה פונה לכיוון האחר, ונוצרת בין האורביטלות זווית של 180 מעלות. החוק שנובע מערבוב של שני אורביטלים אטומיים לקבלת שני אורביטלים מולקולריים חדשים, נקרא חוק שימור מספר האורביטלה. אם כך, כל מה שצריך לעשות עכשיו, זה למקם את האלקטרונים. בקליפת ערכיות יש לנו שני אלקטרונים. הוקהונד אומר לנו שבאורביטלים בעלי אותה אנרגיה, כל אורביטלה מקבל אלקטרון אחד. לכן, אם עכשיו יבואו שני ממנים עם אורביטל 1s ואלקטרון אחד, אנו נקבל שני קשרי סיגמה. אם כך, נשארו שני אורביטלים py ו-pz, ולא רשמנו אותם, כי הם ריקים. אז רגע, אם הם ריקים משמע שהם לא קיימים? מה פתאום? האורביטלים קיימים. ואת הצורה בה היינו צריכים לרשום אותם, נשאיר לכם בתור שיעורי בית. קיום האורביטלים ריקים בחומר בריליום הידריד, משמע שיעור חומצה לואיס, כי יש לו אורביטלים פנויים, ויכול לבוא כל חומר שיש לו זוג אלקטרונים ולתרום לו אותם. תראו כמה דברים אתם יכולים להבין אודות חומר מסוים, רק על בסיס המשפט האחרון שאמרנו. עכשיו נבנה מולקולה בעלת היברידיזציית sp2. ניקח אורביטל s,
1 ושני אורביטלי P, ליצירת 3 אורביטלים היברידית חדשים בשם sp2. אם נסדר 3 אורביטלים במרחב, כך שהדחייה תהיה מקסימלית, נקבל צורה של משולש מישורי. לכן נוצרת זווית של 120 מעלות, ותישאר לנו אורביטל אחד ריקה. אם תרצו, השתמשנו ב-S, ב-PX וב-PY, ותישאר לנו אורביטל ה-PZ ריקה. נכון? הנה, היא רשומה פה. שימו לב שאסור להתעלם ממנה. היברידיזציית sp3 נוצרת כאשר נערבב אורביטלת S ו3 אורביטלי P, לקבל 4 אורביטלי sp3. כך שבמרחב מתקבלת צורה של טטראדר. אם אטום היה פחמן עם 4 אלקטרוני ערכיות, אז בכל אורביטל היברידי יהיה אלקטרון אחד, ונוכל לקבל 4 ממנים לקבלת המולקולה CH4. והנה, הצלחנו להסביר באמצעות תיאוריה חדשה את הקשרים במולקולת המתאן. אז איך אנו בונים את מולקולת האתן? האתן היא מולקולה אורגנית השנייה הפשוטה ביותר אחרי מתאן, בעלת 2 פחמנים ו6 מימנים, C2H6. מולקולת האתן נוצרת שהחלבנו מימן אחד במתאן ושמנו עוד יחידה CH3. חיבור של 2 אורביטלים sp3 בין 2 קבוצות CH3 יוצר לנו את הקשר סיגמה בין הפחמנים. בשלושה האורביטלים ההיברידיים הנוספים, sp3 ייתנו לנו את קשרי סיגמה עם המימנים. סך הכל החלבנו מימן במתאן בעוד קבוצה CH3. כך אנו בונים בכימיה אורגנית את כל המולקולות, כל עוד אין לנו קשרים כפולים או משולשים. בואו ניקח פחמן בעל היברידיזציית sp2. פחמן גם יודע לעשות היברידיזציית sp2, ואפילו sp. למשל, במולקולה שנקראת אתילן, C2H4. במקרה זה צריך לעשות היברידיזציית sp2 לפחמן. נזכיר שלהיברידיזציית sp2 דרושים אורביטל s1 ושני אורביטלי p, כאשר אחד מאורביטלי ה-p לא ישתתף בהיברידיזציה. למשל, py. עכשיו נמקם את האלקטרונים. 3 מ4 אלקטרונים של הפחמן ברמות ערכיות נשים בכל אורביטל היברידית sp2. ועוד אלקטרון באורביטלת ה-py. בואו נחבר 2 יחידות כאלה, ואת הפחמנים בקשר סיגמה, על ידי חפיפה של 2 אורביטלים היברידיים sp2. במקביל נשים 4 מימנים בחפיפה ל4 אורביטלי sp2, וניצור 4 קשרי סיגמה נוספים. אורביטל ה-py נשארה לנו על כל פחמן עם אלקטרון. יחד הם יוכלו ליצור קשר פאי, קשר כפול. מולקולות בעלות קשר כפול הן חזקות מאוד ולא יכולות להסתובב בגלל החפיפה של האורביטל P. לכן נקבל מולקולות מישוריות. בשיעור הבא נראה למה שמן ומים לא מתערבבים, ונלמד על עוד תכונות כלליות של מולקולות. להתראות.